It's also a great honor for me to welcome you on our International Second Coaches Conference. I think you can be really proud on your career. I have it here in front of me, your coaching career. You trained in Israel all clubs, top clubs from Petach Tikva till Maccabi Haifa, Maccabi Tel Aviv, what should I say? And then the career to train Chelsea, to train Portsmouth, West Ham United, Partizan Belgrade and Ghana, and not at least, although the Israeli national team, I think you can be really proud on this career. But I ask you to speak about leadership and the mental performance, because I think you are a great personality and also Israel can be proud on this. And it's a great honor to have you here. That you said immediately, I will do it. I'm very happy about this. And now I want to hand over the floor and listening. Leron Glad will translate me every word of you, because I'm very motivated to understand what you share with us. Yes, Willie, thank you very much. I think you know what I'm going to say, because we spoke, people don't know, but we had two or three meetings. Long meetings, and we spoke about this, we spoke about other things. So more or less, you know, but I'm ready to start when you are ready. נתחיל? כן, אברהם, אתה יכול להתחיל. אוקיי, קודם כל, תודה רבה על ההזדמנות לדבר בפני המאמנים. בשבילי זה מאוד חשוב. אני אימנתי בארץ, גדלתי בארץ, התחלתי מגיל צעיר לאמן בארץ, והתלבטתי על מה לדבר איתכם. הנושא המנטלי הוא נושא מאוד מאוד רחב, נושא המנהיגות הוא מאוד מאוד רחב, נושאים אחרים הם מאוד מאוד רחבים, אבל פתאום בא לי רעיון. אמרתי היום, אתם יודעים לצופית, שאומנם אתם יודעים שהתגרשתי, אבל אני עדיין ממלא הוראות, היא אמרה לי, תדבר על הקריירה שלך, כי פה יש מאמנים שרוצים לדעת אם אפשר לעשות את מה שאתה עשית או אי אפשר לעשות. אז קודם כל אני חושב שאפשר לעשות, אני לא חושב שאני כזה ייחודי, אני חושב שעשיתי דברים בצורה מסוימת, היה לי גם קצת מזל פה ושם, חוץ מהפנדלים, בפנדלים אף פעם לא היה לי מזל מה לעשות, גם בארץ, גם בחו"ל, אבל הייתי רוצה לשתף אתכם מניסיוני, ללכת לאורך כל הקריירה שלי, ולהשתדל לשתף אתכם בתובנות שקשורות למנהיגות ועניין המנטלי, שאני מייחס לו חשיבות מאוד גדולה. כבר אני אומר, הנושא ההרצאה יהיה כאילו מנהיגות, אבל הוא מדבר על אהבה, האהבה הגדולה שיש למקצוע הזה שקוראים לו כדורגל, הוא ידבר על סקרנות שבלעדיו אי אפשר להצליח, ורק לאחר מכן באים המקצועיות והמקצוענות. עכשיו אני יודע שפה כל אלה שנמצאים פה הם מאמנים, חלקם עובדים, חלקם לא עובדים, חלקם הצליחו, חלקם לא הצליחו, ברור שכולם גם מסוגלים להצליח, קשיים זה חלק מהעניין. בכל הרצאה שלי שאני מדבר בפני אנשי עסקים, השואלים אותי מה תפקיד המאמר, מאמן, אני אומר, אתה טוב כמו המשחק האחרון שלך. You are good as your last game. ואין מקום יותר מהיר מאשר בכדורגל לעבור מ-hero ל-zero, מ-zero ל-hero. זה כל ה... זה, אם הייתי יכול לתמצת את המקצוע, זה המקצוע שלנו, איך אומרים? במילה אחת. אבל אנחנו, להבדיל מאשר העסקים, אנחנו מנהלים אנשים. אנחנו לא מנהלים מערכות. איש עסקים מנהל את הבניין שהוא רוצה לבנות, את העסק שהוא רוצה לבנות, ולאחר מכן באים אנשים. אנחנו קודם כל מנהלים אנשים, לא מנהלים את המערכת. אחרי זה המערכת מתנהלת בהתאם לזה, וזה הדקויות שאני חושב שיש, שאין במקצוע אחר. מצד שני, זה מקצוע שתובע תוצאות מהירות. עכשיו אני יודע שחלק יגידו, זה לא פייר, זה כן פייר. פייר, לא פייר, זה המקצוע, אין מה לעשות, אנחנו צריכים להסתדר איתו. ואני זוכר שפעם אחד הבעלים של הקבוצות שהייתי איתם, אני לא אגיד לכם מי הוא, אני רק יכול להגיד לכם שהוא בעלי רוסי של קבוצה בלונדון, שאמר לי, תגיד לי, אתה באמת חושב שאני מלחיץ אתכם? אמרתי לו, אתה לא מלחיץ, אתה רוצה את התוצאות אתמול, עד אתמול יש לך המון סבלנות, אז לאף אחד אין הרבה סבלנות. מצד שני הוא אמר לי, אני אוהב נורא את המאמן הזה והזה, אני אומר לו, למה? הוא אומר לי, כי הוא אמר לי, כל הזמן הוא אמר לי, אני רוצה לנצח, אני רוצה להצליח. אמרתי לו, תשמע, אני רוצה שתעשה לי טובה. אני כעשרות שנים בכדורגל, תמצא לי את הראשון
שיגיד לך אני רוצה להפסיד. אף אחד לא אומר. כולם רוצים להצליח, כולם רוצים לנצח, השאלה מה עושים בשביל זה, ופה אני רוצה להתחיל לספר לכם קצת על הקריירה שלי, חלקכם יודעים את זה כי כולכם גדלתם בארץ, אבל הייתי נכנס לכמה דברים מבפנים. קודם כל הייתי רוצה להגיד שבעניין המנטלי הוא עניין שהוא מאוד חשוב, אבל הוא לא על חשבון כישרון. לא על חשבון כישרון. אנחנו קודם כל מחפשים איכות, ועל האיכות אנחנו רוצים להדביק מנטליות. האם איכות לבד מספיקה? היא לא מספיקה. אני התחלתי לאמן כדורגל בגיל 18 וחצי, בעקבות פרצה מלחמת יום הכיפורים, גייסו את כל המאמנים, ואז אמרו, בא בחור בשם כאן השמן, אמר לי אם אני יכול לבוא ליום אחד לעזור לו, שבע קבוצות בהפועל פתח תקווה, אמרתי לו כן, ביקש ממני לבוא למחרת, אמרתי לו כן, ביקש ממני להישאר שבועיים, השבועיים האלה נמשכים עד היום, ונותנים לי את הכבוד לדבר איתכם ולספר לכם מניסיוני. עכשיו התחלתי לאמן בגיל 18, התגייסתי לצבא בגיל 19, הייתי ביחידה מיוחדת של דוברי ערבית עם חזות פנים מערבית, היום אפשר לדבר על זה, לא סודי, לא החזקתי אף פעם אקדח ביד שלי. והייתי 3 שנים בצבא, במשך 3 השנים האלה אמנתי אותי לידי 63, תעשו חשבון בני כמה הם, לאחר מכן לידי 65, לידי 68, נהניתי מכל רגע. חיכיתי לזה, ברחתי מהצבא, נכנסתי לכלא, הכל רק בכדי לאמן. כשהשתחררתי מהצבא, הבנתי שזה לא מספיק כל מה שאני יודע, אני רוצה ללמוד. אז חילקתי את הלימודים שלי לשניים. אחד, לימודים שאני קורא להם לימודי החיים, שניים, לימודים תיאורטיים שהם מאוד חשובים. לצורך הלימודים תיאורטיים נרשמתי לסמינר הקיבוצים, למדתי אימון גופני לאוניברסיטת תל אביב, למדתי פסיכולוגיה, תהיו רגועים, לא השתמשתי אפילו 5% מזה. והדבר השני הוא ש... הלכתי להמון השתלמויות, רציתי לדעת, ואני זוכר את ההשתלמות הראשונה שלי, זה הייתה בשנת 77, אורי קרני שהיה אז המזכיר הפועל פתח תקווה, סידר 4 מקומות למאמנים, בקורס שהיה אמור להיות, והיה חודש שלם בדויסבורג שבגרמניה. אבל זה היה צריך לעלות $2,000, כשאני רווחתי אז כל המאמנים בערך $200 לחודש. אני זוכר עד היום, ישבנו בקפה וינה בפתח תקווה, הגשנו בקשות לקבוצות שלנו, מאמן אחד היה ממכבי תל אביב, אחד הפועל תל אביב, אחד מכבי פתח תקווה, הבקשות נדחו כמובן, כי אנחנו מאמני ילדים. אני זוכר, ישבנו, כל אחד אמר את דעתו על מה שחושב על ההנהלה שלא נתנה לו, אמרתי להם, תראו, זה עובדה, אין מה לעשות, אנחנו צריכים ללכת, אני הולך לזה, הם לא הסכימו ללכת, אני ישבתי שם, היה לי $1,300, הוריי, לא הייתי משפחה עשירה, זה מה שהם יכלו לתת לי, $700 עבר שם מאמן הבוגרים, שהייתי אוכל לראות את כל האמונים בשם קפיטולניק, אמר לחבר שלי, למה אברהם עם פרצוף כזה? אמר כי הוא רוצה ללכת להשתלמות ואין לו. לא אשכח לעולם, הוא נתן לי $700, הוא לא הכיר אותי, רק מזה שהייתי בא, איך אומרים, רק מזה שהייתי בא לראות את האמונים. אמר לי, רק תגיד לי מתי אתה מחזיר, אמרתי לו $100 כל חודש. ואז הלכתי להשתלמות שנתנה לי המון. ראיתי את הכדורגל הגרמני, הייתי מהבוקר עד הערב שם, היה פשוט נועדים, וזה נתן לי בסיס לאבא, ונתן לי רעב בלתי רגיל להמשיך וללמוד. וככה הייתי מחלקת הנוער, לא עלה אתכם יותר מדי ממה שהייתי מחלקת הנוער, לאחר מכן אימנתי את הבוגרים, את הנוער, לקחנו אליפות איתם, יהיו לי הרבה אליפויות בקבוצות הילדים, ורציתי מאוד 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 רק ללמוד וללמוד ולדעת את המקצוע שלי. עכשיו, אני יודע שכל הזמן שואלים אותי שאלה, היו לך שאיפות? לא היו לי שום שאיפות אז. מאמן אז, שלא היה שחקן, לא יכול להיות המאמן בוגרים, אחרי זה בא אריגו סאקי, אחרי זה מוריניו וכל השאר, אבל לא היה כזה דבר. ואני, כל מה שרציתי זה לעשות את התפקיד שלי הכי טוב וליהנות ממנו, וזה מה שעשיתי. ולכן אני מדבר על אהבה. אהבתי את זה בצורה בלתי רגילה. כולנו אוהבים כדורגל, שמתחילים לאמן כדורגל, מתחילים אותו מאהבה. וזה היה הבסיס שלי לפני כל דבר אחר. בגיל 25-26, פותרו את המאמן שניאור, באו אליי, נתנו לי לאמן איזה אימון 1-2, ורצו שאני אמן את הבוגרים. אני סירבתי. למה סירבתי? כי חשבתי שאני עדיין לא מוכן לאמן בוגרים. חברים שאני זוכר כעסו עליי, אמרו לי, מה זה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? אמרתי, אני לא מתאים. התמזל מזלי וזכיתי להזדמנות שנייה בגיל 30, וקיבלתי הצעה לאמן את הבוגרים של הפועל פתח תקווה, יחד עם גיורא שפיגל שהיה המנג'ר,
אני זוכר את החוזה הראשון שבאתי לחתום. יש פה איזה רעשים, סליחה. שלום, אני רוצה לשאול. את הרמקולים אצל כל אחד, תהיו אחראים עכשיו, יש לנו עוד חצי שעה, תחזיקו מעמד. אברהם, עכשיו אתה סגרת את עצמך. שומעים אותי? שומעים אותי? עכשיו כן. אוקיי. אני זוכר את החוזה הראשון שלי בהפועל פתח תקווה, ישבתי עם אורי קרני שהיה מזכיר, הוא בא עם עוד מישהו, לקחתי נייר וחתמתי, הוא אמר לי, למה אתה חותם? אמרתי לו, אני צריך להוכיח את עצמי, אחרי זה אנחנו נדבר. וככה זה היה. לאחר מכן, יורה שפיגל הלך, קיבלתי את הקבוצה אחד עם נחום סלמך, לאחר מאבק לא פשוט, כי רציתי להיות לבד, לא נתנו לי כל כך, אבל בסך הכל הייתי לבד, ואז לאחר מכן, המשכתי עם הפועל פתח תקווה לשלוש שנים נפלאות ביחד. פה אני רוצה קצת לעצור ולומר לכם כזה דבר. בגיל מאוד צעיר הבנתי שהעניין המנטלי הוא עניין מאוד חשוב, וזה לא היה פשוט באותו זמן, כי באותו זמן אמרו שמי שמקבל כסף צריך לשחק ושלא יבלבל לנו במוח. ואז החלטתי שאני כל פעם, בכל קבוצה שאני אהיה אי פעם או כל שנה, אני אשים דגש על, איך אומרים, אפילו על מילה אחת שהיא תמגלם את כל מה שאני רוצה לעשות במשך כל הזמן שאני אאמן, את הקבוצה. ובכל קבוצה, ותכף אני אגיד לכם, מצאתי איזה משהו שהוא היה מנחה של הקבוצה, בהתאם למה שהיה כך. פה פתח תקווה, ידעתי שהקבוצה לא הכי מוכשרת שבעולם, לפחות בהתחלה, יש רעשים, אבל אני אמשיך, ידעתי לפחות בהתחלה, הסתמתי להרגיש את המילה, את התחרותיות. להביא את התחרותיות לרמה כזו, שמבחינה פיזית ומבחינה כל הדברים, יהיה קשה להתמודד איתם. ואכן, את התחרויות שומעים אותי? שומעים אותי? דבר. שומעים אותי? שומעים? חיובי. בקיצור, הדגש היה על תחרותיות, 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 באימונים, בזה. אני זוכר שניר לוין, שהיה שחקן שלי, שחקן מצוין דרך אגב, שאל אותי לפני כמה ימים, האם אתה לא חושב שקצת היינו יותר מדי בתחרותיות, שגם ביום שישי באימון שחרור, אז היינו תחרותיים יותר מדי, שזה יכול להשפיע על שבת? אמרתי, א', זה לא השפיע, עובדה שהיינו בצמרת, וב', זה כבר לא היה בשליטה שלי אפילו, כי לא יכולתי לבוא ביום שישי, אחרי שאמרתם כל השבועות יהיו תחרותיים, ובמשחק טניס אל תהיו תחרותיים. מה שכן עשיתי בקבוצות אחרות, שהורדתי ביום שישי לרמה אחרת. לכן, התחרותיות היא זו שהנחתה אותנו, היינו שלוש פעמים מקום שני, אני לא אעלה אתכם בזה ששופט דפק אותנו במשחק האליפות ולא לקחנו אליפות, אבל אני חייב להגיד את זה. אתם זוכרים גם שהתפרעתי קצת בגמר, זה לא אני, זה אני חושב שזה היה מישהו אחר. ולאחר מכן הלכתי למכבי תל אביב, במכבי תל אביב המסר היה אחר. נפגשתי איתם, הייתי צריך לקבל מכבי שנה קודם, אבל לא רציתי, כי חשבתי שהקבוצה לא מוכנה עדיין. ואז באתי למכבי תל אביב, אחרי 13 שנה שלא לקחו אליפות, חילופי משמרות, השרביט היה לשחקנים צעירים, כמו אבי נימני, איציק זוהר, שהיו בני 19, 20, נועם שוהם ואחרים, גיבינו אותם בשני זרים, שמח התחילה חיפשתי שתי זרים ברמה, בוותיקים, בני 30, כמו ברו ופוליקרוב, אני לא יודע אם אתם זוכרים, חלק צעירים פה, והם היו נהדרים, פתחו לא כל כך טוב, תקשורת הייתה עליי, אבל בסופו של דבר היינו אותם. הכותרת שלנו הייתה, אנחנו לא מסבירנים יותר. מכבי תל אביב, לפני שהגעתי, הייתה אלופה בלהסביר למה לא מצליחים. אמרתי, אין, אם מפסידים לא קרה שום דבר. אנחנו הולכים לצד השני. אנחנו לא מסבירנים. ובאמת, כל הקדנציה הראשונה, שתי אליפויות, פעמיים מקום שני, גביע, עוד שני גמרים,
וטוטו וכל זה, הקבוצה הייתה פשוט נהדרת, נבנתה מחדש, עשתה דברים נהדרים, והלכנו על פי הכותרת המנטלית, לא מסבירנים, ועל זה בנינו את הכל. לא נתנו לשחקנים לתרץ, לא נתנו לשחקנים לעשות שום דבר, אלא רק את הדברים האלו. לאחר מכן, אני פשוט קצר, כי אני רוצה להגיע לעניין של חוץ לארץ, לאחר מכן הלכתי להפועל חיפה, הפועל חיפה, אני זוכר את המסע המתן עם רובי, אמרתי, רובי, למה אתה רוצה אותי? הוא אומר, אתה רוצה בטח קבוצה מצליחה? הוא אומר לי, לא, אני רוצה מועדון. אני רוצה מועדון. קבוצות יש הרבה, מועדונים אין הרבה. וזו הייתה הכותרת המנטלית שהלכנו איתה לכל הזמן, שבמועדון מצליח, שחקנים צריכים להיות חזקים מנטלית. והיה באמת, הייתה שנה נהדרת, פעם ראשונה שהפועל חיפה היו בצמרת, מאוד מאוד נהניתי. חזרתי למכבי תל אביב בקדנציה שנייה, קדנציה לא טובה, ופעם ראשונה דרך אגב, אחרי ש... מאז שהתחלתי לאמן כדורגל, שנתקלתי בתופעה של חוסר הצלחה. אפילו בעונה השנייה, התדרדרנו אפילו פעם אחת עד למקום אחרון. לא חושב שבסוף סיימנו מקום רביעי, אבל התדרדרנו על מקום אחרון. ואני רוצה להגיד לכם דבר אחד. השנה הזו נתנה לי כוח להרבה שנים טובות שלאחר מכן. כי פעם ראשונה שהתמודדתי עם חוסר הצלחה. עד אז הייתי, כל השנים שלי בבוגרים, הייתי או מקום ראשון או מקום שני, כמאמן. וזהו. ולכן, אני נוגע בעניין המנטלי, אני יודע שחלק רוצים בעניין המקצועי, אני גם אגע בעניין המקצועי, אבל אני רוצה לגוע כרגע בעניין המנטלי, וחזרתי, הייתה תקופה לא פשוטה, היה לי חוזה לחמש שנים, אחרי ארבע שנים החלטתי עם רוני, עם לוני, שהיה דרך אגב בעלים נהדר, כי הוא לקח את הקבוצה כשכולם ברחו, לעזוב, למרות שהיה לי חוזה לעוד שנה, ואז הלכתי למכבי חיפה, מכבי חיפה, באתי לקבוצה שלדעתי הייתה קבוצה מוכשרת גם לפני שבאתי, הוספנו פה ושם, והתחלתי לחקור למה שבע שנים הקבוצה לא לקחה אליפות. ואז הגעתי למסקנה שהקבוצה הייתה מאוד שבירה, זה לא הייתה בעיה של רק של כדורגל. הקבוצה הייתה שבירה, שהייתה בפיגור, הייתה בדרך כלל מפסידה וכל מיני דברים כאלה. ולכן אני זוכר באספה הראשונה, שמתי את הכותרת בלתי שבירים, מה שלא יהיה. היריב הוביל 3-0, אנחנו נוביל 2-0, הכל, אנחנו בלתי שבירים. אנחנו הולכים עם העניין המנטלי הזה עד הסוף. דרך אגב, לכל כותרת שעשינו הייתה עבודה כמובן תשתית, תשתית, אבל אני לא יכול בתקופה כל כך, בזמן כל כך קצר להסביר את הכל, אבל אני חושב שהמאמנים מבינים. הכותרת הייתה בלתי שבירים, אנחנו לא נשבר במה שלא יהיה. ולכן, זה מה שהיה, לקחנו שתי אליפויות, היו שנים נהדרות, באמת נהניתי מאוד. דרך אגב, גם כל צורת האימונים משתנה בהתאם לדברים האלה. ולאחר מכן הגעתי לנבחרת ישראל. לנבחרת ישראל הגעתי בתקופה מאוד מאוד מעניינת של חילופי משמרות. דור פשוט נהדר של ברקוביץ', טלבנין, רביבו, עוד כמה שאני אולי שוכח אותם שנהדרים, הגיעו לגיל 30 ומשהו, שזה היה גיל מבוגר. אמרתי בתחילת הדרך שבקדנציה הראשונה אנחנו עדיין נהיה עם הוותיקים, נחנוך את הדור הצעיר, כי זה לא היה דור של כוכבים, ובקדנציה השנייה נבנה על שלושה דברים שאנחנו רוצים לשפר אותם. אחד זה העניין הטקטי, שתיים זה העניין המנטלי, ושלוש זה העניין הפיזי. עניין הפיזי זה מאוד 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 קשה לשפר אותו בארבעה ימים, למעשה בלתי אפשרי, אבל אפשר לשנות הרגלים. ולכן הבאתי את אבי מויאל, שעשה עבודה נהדרת, הוא היה קצין אימון גופני של סיירת מטכ"ל, ישב להם על הראש, שנה שלמה ידענו כל שחקן, מה המצב הפיזי שלו, למי צריך להוסיף, למי צריך להוריד, מי משחק, מי לא משחק, היה לנו שחקנים כמו אבי נימני ואחרים שבאותה תקופה לא שיחקו במכבי תל אביב מסיבות אלו ואחרות, אבל אני רציתי אותם. ועוד בנינו על העניין המנטלי, ניסינו לחזק אותו על ידי הרבה דוגמאות של מה קורה בדקות האחרונות, נבחרת ישראל עד אז הייתה נשברת בדקות האחרונות, אני זוכר אפילו שאמרתי אז לשחקנים בצחוק, אמרתי, אתם יודעים מה, אם נגיע לדקה 80, בואו נוותר. בואו נוותר, כי אף פעם לא יצא מאיתנו משהו בדקות האחרונות. והשחקנים הגיבו בצורה ממש מצוינת, היה ממש טוב, ושווינו בדקה האחרונה נגד אירלנד, שווינו בדקה האחרונה, כמה דקות האחרונות נגד צרפת. הכותרת של הכותרת המנטלית של העבודה בנבחרת היא התמודדות. איך מתמודדים עם נבחרות טובות יותר מאיתנו? צרפת שאחרי זה הגיע לגמר גביע העולם מצד הפנדלים, שוויץ שהגיע לרבע גמר או שמינית גמר,
ולאחר מכן שוויץ ואירלנד של רוביקין ורויקין. לא הפסדנו אף משחק להם, היינו כמעט אסף ניצחון, חזרנו מפיגור 7 פעמים, וגם הכותרת הייתה התמודדות, אבל גם התמודדות עם אלה שמתחתנו, שאף פעם ישראל לא ניצחה את אלה שמתחתם את כולם, לקחה את מלוא הנקודות. בוא לא נהיה ארוגנטים ובוא לא נפחד, וכל זה לובה בעבודה מנטלית מאוד מאוד, איך אומרים, יסודית, עזרה גדולה מאוד של אבי מויאל, עזרה גדולה מאוד של שני העוזרים שלי, יוסי מזרחי ומשה סינה, שעשו עבודה טובה, שניהם גם היו כוכבים, אז זה קצת, זה עזר לי. בעניין המקצועי, החלטנו שאנחנו שמים כדוגמה את נבחרת יוון, שהייתה נבחרת קטנה ולקחה את גביע אירופה, ונבחרת קוריאה שב-2002 הגיעה עד החצי גמר, למרות שהייתה קטנה. העתקנו גם את שיטת המשחק, כן, לפעמים צחקות, שתמיד הם שיחקו עם בלם אחד יותר מאשר מספר החלוצים של היריבה, וככה אנחנו שיחקנו, שהיריבה שיחקה עם שני חלוצים, שיחקנו עם 3 בלמים, שהיריבה שיחקה עם חלוץ אחד, שיחקנו עם בלם אחד, ותמיד שיחקנו עם 3 שחקנים בהתקפה, שחקן חלוץ, ולמרות שלא אז היו כל כך חלוצים, חלוץ ושני שחקנים בצדדים, שאחד מהם היה בניון, שהוא נתן, איך אומרים, קמפיין בלתי רגיל. פספסנו את העלייה בגלל 2 שערים, הבקענו פחות משוויץ, היינו לפני אירלנד, רק 2 נקודות מצרפת, אבל את זה אני חושב שאתם יודעים, פספסנו את העלייה בגלל שהבקענו פחות נגד צרפת. לכן אלו היו פחות או יותר המודלים איך אומרים, המנטליים בארץ, תחרותיות בהפועל פתח תקווה ומה שמתחת, לא מסבירנים או לא מתרצים במכבי תל אביב ומה שמתחת, בלתי שבירים במכבי חיפה, והתמודדות מנטלית, פיזית וכל השאר עם בנבחרת. זה למעשה מה שהיה בארץ בקצרה, אני מניח שאם יהיו שאלות אני אגיד את זה, ועכשיו הגעתי לחוץ לארץ, מאוד רציתי להגיד. עכשיו אם אמרתי לכם שבכל השנים האלו לא היו לי שאיפות, אלא רק לעשות את הדברים כפי שרציתי, זה נכון, שהגעתי לנבחרת, ופתאום הנבחרת בקדנציה השנייה התחילה לעשות תוצאות טובות, נגד נבחרות עדיפות עלינו, אמרתי, אני רוצה לעשות לחוץ לארץ, אם אנחנו יכולים לעשות את זה, למה שאני לא אעשה את זה? ואחרי שהייתי בנבחרת, היו לי מספר סוכנים בחוץ לארץ, והלכתי למסע של חיפוש קבוצה בחוץ לארץ. אף קבוצה לא רצה להחתים אותי. ישבתי עם איפסוויץ', ישבתי עם נוטינגהאם, ישבתי עם עוד קבוצה. מתברר שזה לא מספיק טוב, ולא יכולתי למצוא קבוצה. ואז פנתה אליי פורצמוט שאני אהיה מנהל מקצועי. ואז שבאתי להיות המנהל המקצועי, קודם כל, אני זוכר שהתייעצתי עם ארסן ונגר, וזה מראה לכם משהו על ציפיות לעומת ריאליטי. וארסן ונגר, הייתי בידידות איתו, ציצאתי, אמרתי, אני רוצה להתייעץ איתך. ואז אמרתי לו, תשמע, אני הציעו לי פורצמוט כמנהל מקצועי, מה אתה אומר? הוא אומר, אני מכיר אותך כבר מספר שנים, יש לך את היכויות להיות מנג'ר בליגה האנגלית, המנג'רים פה הם לא ברמה כל כך כמו שחושבים, אליך. אמרתי לו, אבל אין לי אף הצעה, רק זה. אז הוא אמר, אז תיקח את ההצעה. זאת אומרת, מאוד אהבתי את זה, יש ריאליות ויש שאיפות. לקחתי את זה, זה הדבר הכי טוב שיכולתי לעשות באותה תקופה, ונהייתי מנהל מקצועי של פורצמוט, שארי רדנאפ היה מאמן. דרך אגב, ארי רדנאפ הוא מאמן מאוד מאוד מעניין, הרבה מאוד תחומים בכדורגל הוא לא מומחה בזה, אבל הוא יודע את זה, והוא לא הולך לשם. הוא הולך רק לשטחים שבהם הוא טוב. ולכן הוא אימן בליגה האנגלית למעלה מ-25 שנה, ובהצטיינות כולל השנה בפורצמוט. הוא לא הולך למקומות שהוא לא מבין בהם. הוא שואל, אני זוכר שיום אחד ישבנו, והיה איתי חבר ישראלי, והוא שאל אותי, מה זה אימון מודרני? ואז החבר שלי אומר לי בעברית, תגיד לי, מה זה הדבר הזה, מאמן בסדר גודל כזה? אמרתי, אתה רואה למה הוא הגיע רחוק? כי הוא שואל על מה שהוא לא יודע, למרות שהוא ברמה יותר טוב, לפחות מבחינת היררכיה, מהישראלי שיושב מולו. כזה ארי רדנה, ובגלל זה הוא הצליח. הגעתי לפורצמוט, הדבר הכי חשוב שאני חושב שעשיתי, בניגוד לעצות של חברים, שבועיים שתקתי. נכנסתי לצוות, היה ג'ו ג'ורדן, שהיה קפטן סקוטלנד, לפני זה היה עוזר שלו, טוני אדם, שהיה קפטן אנגליה לפני זה, והיה עוזר שלו, ועוד ועוד ועוד. החלטתי שאני לא שותק, וזה הדבר הכי חשוב שעשיתי, אני חושב, מבחינתי, כי תוך כדי מעקב אחרי השיחות שלהם, הבנתי במה אני יכול לתרום, ובמה אני לא יכול לתרום. ולאחר מכן ביקשתי מארי רדנאפ להעביר אימון,
העברתי אימון, אני זוכר את האימון שהעברתי, זה היה אימון שכולו מבוסס על חשיבה, תרגילים שמבוססים על חשיבה מהירה, בהתאם לקצב של הכדורגל האנגלי, כי הכדורגל האנגלי עד אז היה, גם אז היה הרבה מאוד על טמפו, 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 ואני רציתי להוסיף את זה, ואז אני רואה שאז באו כל המאמנים, דרך אגב חשבתי על האימון הרבה, כל הצוות שם אמרו לי, או יפה, ונהייתי חלק מהצוות, לאחר מכן, לפני המשחק הראשון, ארי רדנה פה אדם מאוד פתוח, ביקשתי ממנו אם אני יכול להתחיל מצגת. הכנתי מצגת עם אדי, עוזר אנליסט, עוזר איש וידאו שמאוד אהבתי אותו, ומאוד אהבתי את אדי. אדי דרך אגב היום הוא דירקטור, הוא המנהל המקצועי של קבוצת ליברפול. אדם מאוד מוכשר. הכנתי מצגת של 8 דקות, שאמרה שני דברים. אחד, דוגמאות מספורטאים לא בכדורגל, כי אנחנו בליגה האנגלית, לא בכדורגל. את זוכר, זה היה מוחמד אלי, זה היה מייקל ג'ורדן, הרבה התעכבתי על מייקל ג'ורדן. מייקל ג'ורדן פשוט, אני אגיד לכם את זה, אנחנו מתעכב אחר כך, מייקל ג'ורדן נבחר שלישי בדראפט, זאת אומרת שהיו שניים טובים יותר ממנו בדראפט. זאת אומרת שהיו שניים ממנו. אז למה הוא נהיה הכי טוב שבעולם? האם המומחים טעו? לא, המומחים לא טעו. הם פשוט לא יקחו בחשבון מה יש פה ומה יש פה. והוא, יש לו לב ענק וחזק מאוד מנטלית, וזה הגיע לכך שמהכישרון שלו הפך לשחקן הכי טוב אי פעם. ומבחינתי, דוגמה נהדרת לתת שחקני כדורגל. מה קורה של הכישרון? אתה מוסיף את האבנים הנוספות שהם תשוקה, שהם יכולת מנטלית, שהם כל הדברים האחרים. ולכן, מכל אחד, היה גם לנס ארמסטרונג, אז לא ידעתי שהוא לקח סמים, ונתתי דוגמה אחת שהיה חולה בסרטן, ולאחר מכן זכה 7 פעמים בטור דה פרנס, ובסוף המצגת, אני תמיד אוהב לתת פתרונות, אמרתי, אוקיי, איך זה מתחבר לכדורגל? לקחתי הדמיה של הפירמידה במצרים, אמרתי להם, למה הפירמידה מחזיקה מעמד 2,000-3,000 שנה, כי יש לה בסיס מאוד טוב. אנחנו תמיד חושבים על הצמרת, אבל אנחנו צריכים לחשוב על הצעדים לכך. ואז שמתי להם 4-5 צעדים, משחק הגנה, הנעת כדור, דברים אבל יותר ספציפיים מה שאני אומר לכם עכשיו. המצגת הייתה באמת סיפור הצלחה, רדנאפ אמר לי תודה, מאז הוא כל הזמן רצה שאני אכין, אבל אתם יודעים שאי אפשר כל שבוע לעשות את זה. השחקנים לקחו את זה הביתה, שבוע אחרי זה הופיעו לי עם החולצות של מייקל ג'ורדן, היה נהדר, נגענו בעניין המנטלי בצורה טובה מאוד, הייתה עונה נהדרת, הארי עשה עבודה טובה, חש אפילו שני שחקנים שאני לא רציתי כי היו מבוגרים, כמו דייוויד ג'יימס וסול קמבל, והם היו נהדרים אחר כך, ומקום תשיעי שזה היה מקום נהדר. אני זוכר רק דבר אחד, שהייתי מעורב מאוד עם השחקנים, אני תמיד אוהב להיות מעורב עם השחקנים, פתחנו את העונה באיזה 6-7 משחקים ללא הפסד, שזה היה סנסציה, ואז הפסדנו לטוטנהאם בחוץ, ואני זוכר שהייתה אספה, וארי רדנאפ כל אחד שואל אותו מה יש להגיד, אז דייוויד ג'יימס, שהיה שוער נבחרת אנגליה, תמיד היה לו מה להגיד. אז הוא אומר, אני רוצה לומר שלפני המשחק, היינו משחקים ב-3, והיה משחק ב-12:30, כל השחקנים הסתכלו בטלוויזיה, ולכן לא היו מרוכזים במשחק. כשיצאנו, אז דייוויד ג'יימס שאל אותי, מה אתה אומר, אבא? אני אומר, אתה צודק, אבל גם בכל המשחקים שניצחנו, הם הסתכלו בטלוויזיה לפני כן. לכן אתם יודעים, לפעמים הסיבה לניצחון היא אותה סיבה של ההפסד. אני זוכר גם עוד סיפור שקנו, שהיה שחקן אדיר, אבל לא היה רץ הרבה, והבקיע הרבה שערים. בסטטיסטיקה ראינו שהוא רץ פחות מאשר דייוויד ג'יימס, אינטנסיב רן. שזה יצא סנסציה. לקחתי את קנו, בחור שאפשר לדבר איתו, ואמרתי לו, תסתכל מה קורה. אז הוא אומר לי, אבל כמה מתיו וגארי רצו? זה האלה של השחקנים בצד. אמרתי לו, כל אחד, 13 קילומטר, 12 קילומטר, אומר, אתה רואה? ביחד הם הפקיעו גול אחד, אני הפקעתי 4. אז זה היה רק כקוריוז להגיד לכם. כמובן שאמרתי לו, תאר לך שהיית רץ כמוהם, אז היית מפקיע 40. אחר מכן טלפון מרומן אברמוביץ', בוא תהיה דירקטור, נפגשתי עם ג'וזה כבר לפני כן, בוא תהיה דירקטור בצ'לסי, תעשה את אותה עבודה שעשית בפורצמוט, אני חושב שג'וזה צריך עזרה, גם הוא מודע לזה שהוא צריך עזרה, כי שנה לפני זה לא כל כך הלך, והוא היה במריבות עם כולם, ואתה איש שיודע להשכין שלום, תבוא. אבל באתי, אנחנו כן. נותנים לצ'לסי 5 דקות, כי אנחנו רוצים לשאול שאלות. בסדר? אוקיי, אז אני רק אספר על צ'לסי, כי רציתי להגיע לצ'לסי, ואז הגעתי לצ'לסי,
הייתי מנהל קבוצה עם ג'וזה, דבר אחד רק אני זוכר עם ג'וזה, שפתרון של שחקנים, שיום אחד ג'וזה בא אליי ואומר לי, בלק הלך על דעת עצמו, נסע לגרמניה. אמרתי לו, מה זאת אומרת? הוא אומר, הוא פצוע, נסע לגרמניה. הצצעתי לבלק, אמרתי, איך אתה עושה כזה? והוא אומר, כי אני רוצה את הרופא שלי. ואז באתי לג'וזה, וג'וזה אמר לי, נו, מה הוא אמר? אמרתי, הוא הבטיח שהוא יהיה בסדר, ונעבור לצד הבא. בקיצור, ג'וזה הלך, ואני התמניתי למאמן הקבוצה. וכשאני התמניתי למאמן הקבוצה, הייתי בסימן שאלה גדול, על ידי כולם, על ידי שחקנים, התקשורת, חוץ מהבעלים שהאמין בי, למעשה אני חושב כולם, אפילו העוזר שלי, הוא אמר לי את זה בגלוי, סטיב קלארק. הוא אמר לי בגלוי שהוא לא בטוח שאיתי אפשר להצליח. ואני כמובן ידעתי שתשובות נותנים במגרש, ואז הגעתי לצ'לסי, אמרתי, אני מתייחס לצ'לסי כמו שאני מתייחס לכך שאני עובר דירה לדירה מרועטת. הרייטים שמוצמחים בעיני אני משאיר, מה שלא מוצמחים בעיני אני לא משאיר. מה שעשינו, השארתי את העוזר, את סטיב קלארק, הבאתי עוזר אחר, תכף אני אגיד לכם מה הייתה הסיבה, ואמרתי שני דברים, אני עוסק כותרת בזה. אחד, אנחנו משנים את סגנון המשחק ב-30%, לא יהיו יותר כדורים ארוכים. לשם כך הבאתי את הנק טנקרטה, שהיה עוזר מאמן של רייקארד, והמאמן הראשי אז באייקס, כי ידעתי שברגע שמביאים אותו יש מסר, כי עוזר המאמן אצלנו, עוזר המאמן הוא זה שהעביר את האימונים, הוא וסטיב קלארק. ודבר אחר, ושינינו את סגנון המשחק, והיו לי בעיות עם חלק מהשחקנים בהתחלה, אי אפשר על הדעת, אבל ראיתי שחוסר אמון. עברתי פה לשיחות אישיות, בדרך כלל אני לא משוחח ישר בהתחלה, כי אני גם לא אוהב לעשות, מי שהיה בקבוצה שאתה יודע שאני לא אוהב לעשות שריפת פתיחה באימון הראשון, כי כולם אומרים אותו דבר, אני קודם כל אוהב לראות ואחרי זה להגיד. פה ראיתי שיש בעיה מסוימת עם דרוגבה, בעיה מסוימת עם למפרד, קראתי להם לשיחה, השיחה לא הייתה תמיד קלה, לא תמיד זה, אבל אחרי השיחה הראשונה לא היו בעיות. פה עומדים לזכותי, מותר להגיד דבר שאני מעולם לא הדלפתי שיחות עם שחקנים, או עם בעלים, או עם צוות שלי, ואז יצאנו למשחקים, ופה ניתן לכם שלוש דוגמאות. אחד, אני קיבלתי את הקבוצה אחרי תיקו בגביע אירופה עם רוזנבורג, ויצאנו למשחק בוולנסיה. בוולנסיה היו אז דוד ויה, כל השחקנים שאתם רוצים, שחקנים נהדרים, זה שיחק במאצ'סטר סיטי, וכולם. ואז שיחקנו, וטל בן חיים עד אז שיחק טוב, והיו לי שני מקרים שהיו, איך אומרים, התלבטתי בהם. אחד, הייתה אספת קבוצה שאני עושה אותה אחר ארוחת צהריים, ושאלתי יש שאלות, ואז לא היו שאלות. ולא היו שאלות, אבל הרגשתי שמקללה שהיה קצר האחורי, שקשר האחורי מעולה, לא כל כך מרגיש טוב. ואז קראתי לו אחרי זה, אמרתי לו, מקה, הכל בסדר? אומר לי, נהדר. הכל בסדר? נהדר. אולי תגיד לי? אומר לי, לא, אני רק רוצה, אני חושב ש... הקישור לא כל כך מבין, ההגנה, מה קורה אם דוד סילבה בא מהצד לאמצע, ואם דוד ויה הולך קצת אחורה, מי לוקח את מי. עכשיו, זה לא משנה מה עניתי לו, כמובן שאני איתו לו, משנה שהבחור היה הולך לישון כשהדברים בעיניו לא ברורים. לכן אני תמיד אומר, אנחנו מנהלים אנשים, אנחנו צריכים להיכנס לראש שלהם, כי בסופו של דבר, אנחנו גם אלה שמשלמים את המחיר, לטוב ולרע דרך אגב, גם לטוב, לא רק לרע. ולכן, וזהו. ואחרי זה שהיה הרכב, התחבטתי, טל בן חיים עדה שיחק, רציתי לשים אותו על הספסל, ואז פתאום ראיתי שבקבוצה השנייה יש את זיגיץ, שהוא 2.02 מטר, והחלטתי לשים את אייקס בקום טל, ואני זוכר שניגשתי לטל, שכבר היה כמעט לבוש, אמרתי לו, טל, אני מצטער, אבל אני אתייחס אליך בהתאם בהרדה, אבל אני חייב לשים על הספסל מישהו גבוה למקרה שהוא ייכנס, אכן הוא באמת נכנס, הובלנו 2-1 ונכנס. הובלנו 2-1, הוא נכנס, ואז הכנסתי מיד את אלכס וניצחנו את המשחק. שני דברים הייתי רוצה להגיד על זה, אחד התנהלות מול ספסל. אחד זה התנהלות מול ספסל. בצ'לסי זה הייתה השנה האחרונה שהיו 15 שחקנים על הספסל. אחרי זה נהיו 7. זאת אומרת, בכל משחק, היו לפחות 10 שחקנים בינלאומיים שלא היו משחקים, שלא היו אפילו על הספסל. אני זוכר שפעם אנק טנקאטה שאל אותי, תגיד לי, אברהם, מתי אתה מכריז על הרכב? אמרתי לו, ב-4, אומר, אני ב-3 הולך הביתה, חלק יארגו אותך. ואני זוכר, מכל השיחות שהיו, אני זוכר שתי שיחות שתדעו שגם שם שואלים, שאחד ששונרד פיליפס נכנס אליי לחדר, הוא היה שחקן הרכב ראשון בנבחרת אנגליה, אבל לא התלבש חודש,
ואמר לי, אני יכול לדבר גלוי? אמרתי לו, כן, הוא אומר, אני חושב שאני לא, אני לא משחק מסיבות מקצועיות, לא מסיבות מקצועיות. אמרתי לו, אתה צודק. כי הוא ציפה שאני אגיד לו, כן, הסיבות מקצועיות וכל הדברים האלה, ואני לא אוהב להיות שגרתי, אם מותר להגיד. ואז הוא אמר לי, אז מה הסיבות? אמרתי לו, תגיד אתה. הוא כמובן התבלבל, ואז אמרתי לו, איזה סיבות לא מקצועיות אתה מדבר? אני באתי לפה, ג'ו קול משחק בתפקיד שלך, הוא מבקיע יותר, הוא מבשל יותר, שניכם עובדים על המגרש אותו דבר, הוא ישחק, אין מה לעשות, מי שמשחק זה טוב. שיחה שנייה מאוד קשה עם שבצ'נקו. שבצ'נקו, אני חושב פעמיים או שלוש כדורגלן השנה באירופה, שחקן גדול, אפילו לפעמים לא התלבש, ואז הוא נכנס לחדר ורצה לדעת מה הסיבה. אמרתי לו, אני אומר לך בגלוי, אני והבן שלי דניאל, באנו לפני 4 שנים, שילמתי מכרטיס רק לראות אותך משחק ולחזור. היום אתה, אני המאמן, אני מצטער, דרוג ביותר טוב ממך, אתה לא מספיק טוב באימונים ובזה בכלל, כי אתה לא מספיק מהיר, ולכן אין לי ברירה, אין לי ברירה, שתהיה טוב, אתה צחק. אני מבטיח לך שאם תשחק, לא צחק רק משחק אחד. דרך אגב, הוא יתאמן חזק, אחרי חודש חזר שחק, שחק 2-3 משחקים היה טוב ושוב נפצע. אלו שיחות שהיו מאוד קשות עם שני כוכבים רציניים מאוד. דבר נוסף, זה ההתנהלות מול העוזרים שלי. אבל המשפטי סיום, בסדר? משפט סיום, אוקיי. אני אספר לכם רק על האחרי, עם הנק טנקאטי שהיה לי, שיום אחד הוא הכין אימון על, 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 על הלחץ, ביקשתי ממנו להכין אימון על הלחץ, ואז ראיתי שקו ההגנה גבוה מדי. אמרתי לו, אני לא רוצה שקו ההגנה יבוא מדי, כי יש לנו ג'ון טרי, יש מציאות מוזה. בוא ניקח קצת אחורנית ונתן את זה לשיקול דעתו. אומר לי, אני לא מסכים. אצלי בחדר מותר להגיד הכל. אמר, אני לא מסכים. אמרתי לו, למה אתה לא מסכים? הוא אומר, כי אתה הפלט אותי, אמרתי לי, אתה רוצה שנשחק כדורגל מודרני, כדורגל מודרני, קו ההגנה צריך להיות בהסקה. אמרתי לו, ג'ון טרי הוא טוב עם כל מה שהכדורים לפניו. מה שאחריו לא טוב. בוא ניתן לי שיקולו ונדחוף קצת את קו ההגנה. הוא לא הסכים. אז אמרתי לו, אתה רוצה שאני אומר לך משהו, הנק? בוא אני אומר לך משהו. אני רוצה להיות פה במרץ. אם אנחנו נשחק כפי שאתה רוצה, לא נהיה פה במרץ, ולכן אתה לא מעביר את האימון. דרך אגב, היה עוזר מאמן נהדר. ביקשו ממני לסיים, אז אני אסיים. אני רק אגיד שוב, שבעניין המנטלי יש משולש שמנחה אותי כל הזמן, שאני קורא לו משולש ההצלחה, כישרון, תשוקה, יכולת מנטלית. כישרון, לאף אחד אין מספיק כישרון לחיות על הכישרון לבד, תשוקה, כולם רוצים לנצח, לא לכולם יש את התשוקה להצליח, ויכולת מנטלית שאי אפשר בלעדיה. נתת לכם כבר דוגמה של ג'ורדן, יכול לתת לכם עוד דוגמה, אבל ביקשו ממני לסיים. שאלות. אברהם, ההרצאה שלך בעייתית, כי יכולנו להישאר עד שעה מאוחרת, ולשמוע אותך, אבל בכל זאת, אנחנו, יש, אנחנו ניתן אפשרות לשתי שאלות. בוקסה, אתה מכיר את בוקסה? הוא כל הזמן מבנית שרוצה לשאול. בוקסה נמצא איתנו? בועז? בוקסה? אני כאן, כאן. שומע, אברהם? שומע, שומע, כן, עכשיו שומע. קדימה. יופי, יופי, יופי. לא השתנית. זה מתכונן ליאור. אברהם, דבר ראשון היה ממש מרתק. כבוד גדול, כבוד גדול שאתה איתנו, באמת, כיף לשמוע אותך. באמת שהכבוד שלי. לא, לא, באמת, כבוד, כיף גדול לשמוע אותך, ובאמת כמו שאיציק אמר, אז באמת יכלנו להמשיך לשמוע אותך עוד הרבה זמן. היה ממש מרתק, כיף לשמוע על הקריירה שלך. ונהניתי מאוד. לי יש שאלה וחצי, אברהם. שאלה אחת. שאלה, אוקיי. אימנת בזירה המקומית המון שנים, ועברת ותמיד אימנת בזירה המקומית, היית מאוד דומיננטי. ואז עברת לאחד המועדונים הכי גדולים בעולם, ואימנת את השחקנים בטופ העולמי, דרוגבה, שובשנקו שדיברת עליו, למפרד, בלק, שחקנים שבאמת כולנו מכירים, שהם היו השחקנים הכי גדולים באותו זמן. ואיך אתה מישראל מגיע אחרי שאימנת בזירה כאן, שהיא לא זירה שנחשבת בטופ, לעמוד מול השחקנים האלה? איך אתה הצלחת לעמוד מול אני עכשיו מתרגש לדבר איתך למשל, כי אתה דמות כל כך גדולה בישראל, איך אתה דיברת ועבדת מול דרוגבה, מול למפרד, מול השחקנים האלה? איך היה לך? קודם כל, אני חושב
אני חושב שצ'רלס דרווין אמר משפט יפה, הוא אומר, לא החזק מצליח ולא החכם, אלא זה שמסתגל הכי הרבה מהר למצבים. אני תמיד הסתגלתי למצבים, ממחלקת נוער לזה, אבל בעצם השאלה שלך, קודם כל אני עברתי בהדרגה, אני קודם כל הגעתי לפורצמות מנהל מקצועי, ולאחר מכן לצ'לסי, ואני חושב שהמעבר הזה עזר לי מאוד, כי בפורצמות למדתי הרבה על הכדורגל האנגלי, למרות שביקרתי לפני זה לפחות 3-4 פעמים בהשתלמויות. דבר שני, אני אהיה איתך כנה. אם אני הייתי מקבל את צ'לסי 10 שנים קודם לכן, לא היה לי שום סיכוי להצליח. לא בגלל ידע, היה לי את אותו ידע, להפך, אפילו היה לי יתרון בידע 10 שנים קודם לכן יותר מאשר פה. אני חושב שההתנהלות מול שחקנים וההתנהלות מול אגואים עזר לי מאוד השנים במכבי חיפה, השנים בנבחרת, ואפילו בפורצמות שראיתי. ואז באתי לשחקנים האלה, והיה לי כבר ניסיון מספיק. אני זוכר שלמפרד כל הזמן מזכיר לי שיום אחד הוא כזה ניסה, אתה יודע, השחקנים לפעמים מנסים תחמן, ואז אמרתי, למפרד, the way that you are going to, I'm on the way back from there. לאן שאתה הולך, אני כבר בחזרה, אני כבר עם ניסיון. היה לי ניסיון כבר איך להתנהל איתם, והשתמשתי בניסיון הזה, שלא היה לי אותו 10 שנים קודם בצורה שהיה לי. לכן אני חושב שאני הגעתי לצ'לסי בזמן, זה לא היה פשוט. לא היה פשוט אפילו גם להפיק מהם תועלת. אני זוכר אם אני אתן דוגמה כולם אומרים שחקנים גדולים, שחקנים גדולים. דרוגבה היה החלוץ הכי טוב בעולם, הוא לא הבקיע 4 משחקים, בעיתונות היה כבר הרוסים תמיד מדליפים שאולי הוא לא יהיה, ואז אמרתי לו, ידעתי שאני צריך לתת לו ביטחון, באתי ביום שני, שחקנו נגד ארסנל, ארסנל היו שניים, אנחנו שלישים, אפשר לעבור אותם, אחרי שעשינו דרך כל כך רוקה, אמרתי לו, דרוגבה, ביג גיים, הוא אומר לי, אני משחק, הוא איבד את הביטחון, אני משחק, אמרתי, בוודאי שאתה משחק, אמרתי, בוודאי שאתה משחק, אבל אם אתה לא רוצה לשחק, לא צריך, אל תשחק. לא, אני רוצה, אז אמרתי, אז למה אתה שואל את השאלה המטומטמת הזאת? אתה יודע שאתה, you are my first choice. זה דרך אגב, עוד פעם כמאמני, מתי לתת ביטחון, ומתי לשים את השחקן קצת בסימן שאלה, זה גם חלק מדברים שצריכים לחשוב עליהם.